של הסוציולוגיה של התקופה, וגם המשחקים של שמות. איך הם עוברים מדור לדור, והלוויים האלה שהולכים בדרכים, לא רק בשומרוני הטוב, אלא בכל מקום, הרי לוויים וכו'. אז מעניין שאתר על הדרך שמספק שירותי לינה זה קיבוץ דתי. וזה אחד הקיבוצים המופלאים, יש כמה קיבוצים מופלאים, גם חילונים, גם לא, גם דתיים, אבל לאותם אנשים שעושים את זה מסיבות דתיות, המקום הזה זה פשוט מוברג בדיוק מה שצריך. אז מחר אתם תשמעו מיטל ומשרגה ומג'ייק ואחרים שמדריכים איך הם שוברים את הימים האלה, אבל זה מקום מצוין. עכשיו, אם היינו מתחילים את זה עם עוד יום, הייתי מציעה לישון בנצרת. ואז הייתי מציעה את הצימרים של מעוז ינון, ואז גם מתחילים ממש כמו ישוע. ישן, קם בבוקר והלך. הוא אכל קשה, השמה לא אוכל קשה. נכון, בדיוק. אז אפשר, לא, אפשר לאכול שם מה שרוצים. יש שם מטבחון, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אבל כן, הדרך הזאת, הלביא הזה זה ממש במקום הנכון, אז זה גם פשוט דרך להתנצל בפניכם למה אנחנו הולכים והולכים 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 ורוצים להגיע ללביא. קודם כל כי זה שירותי הדרכים הכי הכי ידידותיים וטובים ועל אמצע הדרך, אבל גם כי באמת בתכלס, אתם מכירים את זה, כמה מכם עובדים עם נוצרים שישנים בלביא? מי מכם יצא לו? זה סופר פופולרי, סופר. על הדרך, על הג'יזוס צ'ייל, זה סוף העולם. מאוד מאוד יפה. עם להם הסבר על המשמעות של השבת אצלם וזה. וזה שילוב, גם קיבוץ וגם דתי יהודי, אז זה בכלל... אנחנו, אם מחר ניגש או לא ניגש לבית הקברות, אתם תראו את השמות, תראו שם הרבה שמות יקים. הם הגיעו בריטים, אבל זה פשוט משום שהם היו הקינדר טרנספורט. אותם ילדים גרמנים שהובאו לבריטניה, עלו הנה. מה? כן, כן, כן. היא אמרה, אם נגיע לבית קברות.